c'est parti ici au stade de la Coupe du Monde de Séoul, cette tournée en Asie qui se poursuit pour le Barça, vainqueur il y a quelques jours au Japon du Vissel Kobe, et maintenant les Barcelonais sont en Corée du Sud, à Séoul précisément, pour affronter l'actuel 4e du championnat sud-coréen, le FC Séoul, emmené par un certain Jesse Lingard, l'ancien joueur de Manchester United. למין ימל הולך לשמאל, עדיין למין ימל נופל ברחבה. לא. הייתה עבירה לדעתי מחוץ לרחבה הראשונית. Anderson Oliveira a dépossédé du ballon justement à l'instant par Dani Olmo. Il y a Lewandowski, il y a Lamine Yamal. Lamine Yamal dans la surface de réparation sur le poteau et le but derrière. C'est parfaitement suivi. Robert Lewandowski, évidemment, l'efficacité ne lui fuit jamais après ce poteau trouvé par Lamine Yamal. Et voilà Lewandowski qui allume la première étincelle ici à Séoul. Le Barça mène 1-0. שוב קונדה, זה כדור טוב לדני אולמו, אבל לא מצליח להשתלט עליו, זה בידיים של הנג יון. Il se rattrape le prodige espagnol. Est-ce qu'il va glisser ce ballon? La frappe de Lamine Yamal! Oh, Lamine Yamal! Pour le deuxième but du Barça! Tout le monde l'attendait évidemment dans les tribunes. L'éclair de génie de l'international espagnol. Et le Barça qui mène déjà 2-0 contre le FC Séoul. Avec cette frappe imparable. לא מספיק מאיימת צ'ו יונג ווק. כדור טוב באמצע לבנדובסקי ואולמו. קרן שוב אנדרסון, כדור טוב ללינגארד, הנה הרוחב שלו, אבל עלה רב. ביינת של בלדה. בלדה מהיר מאוד, עוצמתי, סוגר יפה. שים לב, בנגיעה, איזה טאץ' נפלא. פיני, כדור טוב לבנדובסקי. המקדמה גדולה, הקפצה שלו לידיים. Là, tout le monde passe au travers. Et le ballon récupéré par Lamine Yamal avec ce centre maintenant dans la surface de réparation. Et la réduction de l'écart, signé Jo Young-wook. Les Barcelonais jouaient avec le feu depuis quelques minutes. Et l'international coréen qui en profite sur un centre parfait. Jo Young-wook pour amener le FC Séoul à 2-1. חלק חצויים. כדור אנדרסון, לינגארד, יש פה, מגיע, אז רפיניה, רץ על הקו, יש לו את אולמו באמצע. פעולה גדולה פה של רפיניה, שים לב, רפיניה גם מצליח לייק אולמו. איזו החמצה של אולמו, אבל איזה מדהים פה. איזה יופי. 45 דקות מסתיימות להן עכשיו, תהיה כאן תוספת, הייתה הפסקת מים. והנה עכשיו היציאה קדימה. שער מושלם. הבלם הירדני בן 29. הגיע למין, מתחיל את התנועה, למין מקבל, ימין נכבוש, למין הולך לשמאל, זורק את הבלם. הוא שבר פה את הקרסול של הבלם לעד. גם בקלילות, שים לב באיזה קלילות. אז תכף נעשה לכם סדר עם החילופים. אין ספור חילופים. לפנים. והנה הכדור הזה לכיוונו. פורד. ילך משם לשער, רשפורד. הולך רשפורד, הכדור הזה נהדר. הקפצה הזו לכיוונו של העומק, הכדור לקריסטיאנסן. הולך משם לשער, קריסטיאנסן! כן, יוצא יפה מאוד קריסטיאנסן. מעמדת הבלם, מייצר בעיטה מ-25-30 מטרים לפינה הרחוקה. יש פה חלק גדול גם לשוער הקוריאני. שזה שוער אחר מהמפלה טובה. הולך עם זה לקו, רשפורד עובר. מצליח לסחוט כאן קרן, רשפורד רואים שהוא רעב. כדור הזה מורחק. הרכב ראשון במרצה. הוא לא ידע רגל ראש. בדיוק. הוא לא ידע רגל ראש. הוא בשנייה האחרונה החליט עם הראש, וזה היה טיפה באזור. הוא נהנה פה היום, הבלם הזה, התקפית. יכול להיות פה עם צוות. קשה להוציא לו את הכדור, אבל המסירה שלו לא טובה. נופל שם על הדשא, האם נפגע מאלארב. הנה טעות, רשפורד. הולך לשער, הכדור שלו. ג'ו פריי כבר עושה את התנועה שלו. הנה המסירה לפרן. איזו יכולת אישית גבוהה של פרן. שים לב, גם העוצמות הפיזיות שלו מאוד משמעותיות בשער הזה. כן, פרן תורס גם סיים עונה
בצורה טובה מאוד. גם מגבי על הסיבוב, נהדר. התנועה לעומק, הסיבוב. שניהם בני 17. שוב רשפורד עם הרבה פעולות הגנה. ג'רארד מרטין לא רוצה, גבי עובר והולך בשמאל! 6-2 ברצלונה, ושוב קרדיט לשוערים הקוריאנים שעוטפים פנימה. כן, למרות שאתה יודע, אי אפשר לקחת פה את הקטע. הנה התקפה דרך צד שמאל. האם נראה כאן עוד אחד? הביתה נהדר של ג'ונג הן מין. נכנס מחליף, מקבל כדור, עכשיו מקבל הפרננדס השני ברגל ימין. מדויק לפינה. ביצוע נהדר של הני. פרמין בשמאל, שתי עדיפות רצופות של השוער שלו! איזה יופי. הכל בשבע 3.